אתם מתלבטים איך להתחיל להפיק את הקורס הדיגיטלי לכם ורוצים לדעת האם זה באמת משתלם. אני רוצה להזמין אתכם לוובינר ללא עלות שבו נדבר על כל מה שצריך לדעת על הפקת קורס דיגיטלי. שלום, אני אסף אופק, הבעלים של חברת ההפקה Coming Up, שמפיקה קורסים דיגיטליים מעל 10 שנים עם לקוחות מרוצים בארץ ובעולם. בוובינר נענה על השאלות הבוערות שלכם. למה בכלל צריך לצלם קורס דיגיטלי? איך דואגים שקורס דיגיטלי יהיה רווחי? מהם השלבים החשובים בהפקת קורס דיגיטלי? איך משווקים את הקורס בצורה טובה יותר? כל מי שירשם לוובינר יקבל מיד שאלון הכנה להפקת קורס דיגיטלי שיעזור לכם להתחיל בצורה חלקה ומוצלחת. ירשמו עכשיו לוובינר שלנו ובואו נעשה את זה ביחד. מחכה לכם!